בוקר טוב חברים, יום 2 באילת. אני פה לשבוע. אני אנסה את כל רגע לכני לדוג. היום אני באזור ארוץ, אזור התעלות, אזור המזח. אני אנסה לתפוס משהו. אתמול תפסתי דג ראשון שלי בשרשור באילת. דג על התאה הזה. מקווה שהמגמה תמשיך. שיהיה לנו בהצלחה חברים. היום חברים, עלה קצת האור, בוקר טוב רשמי. אני אנסה את הטופו יותר אחרי שניסיתי כל הלילה מ-3 בבוקר. אני מנסה עם החיקוי לברון, שום דבר. החלפתי לדמוי הצף, טופו יותר 180 מילימטר, 24. שיהיה לנו בהצלחה. וואו! קפץ עליו! חברים, צהריים טובים. היום אני בחוף קיסוסקי, היום גיליתי את השם שלו, חוף קיסוסקי. אז שוב שלום חברים, יום שני באילת, הייתי בבוקר בארוץ, היה לי תקיפה על הטופ ווטר, לא ננעל, קפץ באוויר, אבל נראה לי היה פלמוד. ובצהריים לא יוצא לי כל כך ללכת לארוץ, ויש גם רוח, אז אני בא פה לחוף קיסוסקי, שהיום גיליתי את שמו, החוף הראשון שהייתי בו, שדגתי את הנג הראשון שלי ואלה. והיום ננסה, אני שוב עם הדיאלונה שלי, פנדום לייט, ונתחיל עם הדמוי פיס קאג'ט 18 גרם 90 מילימטר. שיהיה לנו בהצלחה חברים, לחיים. פה איזה שחיין, עד שאני לא אתפוס אותו. יאללה, זריקה ראשונה, בהצלחה. Yeah.
איתך חברים, יש דג. יש דג על הסקאג'ט. חברים, דג שני שלי באילת, של הסקאג'ט. עוקץ? עוקץ? לא באמת. לא, ברור. ברור שאני משחרר אותו. אני מנסה להנדג הזה. אתה חופשי. משהו על הג'יג, משהו קטן. משהו חמוד. הדגים האלה פעילים בלילה, אני רואה. איפה המזיקית הזה?